זה לפני הצביעה והחידוש של כל האמבטיה, כל פה חלודה חורים, נשם תחתון מאוד מפורר, והכל יראה פה לבן מבריק וחדש. זה לפני. תודה. מה? כן, הריח, אני לא יכול לעשות איך... וואו, מהמם, מהמם, וואו, מהמם, הוצאה נשימה. פוף גגו, ריקותה. איזה, יענו ברמה. לא, יענו מפה, מוציאה לך, מפה מכניסה לך. שמתי אותך ברמקול, אני אשלח לה עכשיו במסירת. לא, לא, לא. יענו, עכשיו, לא, לא רק זה, הרוויחה, את יודעת למה? למה, דניס...